המכשיר שמעסיק ביותר את נכדינו, גם לא פוסח על ילדינו ועלינו, הוא המחשב הטלפון הסוללרי. לכן, התפלאתי לתגובה החמה כשביקשתי מהמשפחה להביא ביום שישי בערב חפץ מעורר זיכרון או מחשבה. כולם הביאו. כששמתי את האבן עטופה, ראיתי שהיא סקרנה את כולם, ואני עברתי לעולם הילדות. האבן הזאת, אני מכירה אותה מאז שנולדתי. וואו. ולכן, אני שומרת עליה. אבל מה זה מזכיר לי? משהו מאוד פשוט. בתוך הכלי הזה, אמא שלי הייתה שמה מלפפונים. והאבן כיסתה את המלפפונים. ובתום איזו תקופה הייתה מוצאה את האבן. ומה היה יוצא? מלפפונים של סבתא. כשהיינו בגיל של קצת פחות משקד, אני חושב. בראשון, איפה שגרנו, היו פרדסים ושדות. טוב, באחד ההסתובבות שלנו ראינו את הדבר הזה, אני חושב ככה. מה שאני מספר לכם עכשיו, אסור לעשות. אבא פשוט לא ידע. אז הרמנו אותו, ואמרנו איזה יופי. בואו נזמין עכשיו משטרה. ורובוטים ועניינים, ויהיה יותר כיף בשכונה באותו אחר הצהריים. והיה לנו נורא כיף לראות אותם עובדים על הדבר הזה. ואחרי שהם גמרו לעבוד, ביקשתי מהם את זה למזכרת והם נתנו לי. זה היה בדיחה אצלנו במשפחה. אבא שלי היה אומר, את האבן הזאת אמא הביאה מגרמניה. ועד היום אני לא יודעת אם זה נכון או לא. אבל אני חושבת שאני אתן את זה לאיזה גיאולוג לבדיקה. הלכתי לגיאולוג, וזה מה שעשה. הופה, זה לא גיר. אם זו אבן גיר, אז לא הגיעו אותה מגרמניה. מתאים לי לשער שהם לקחו אותה מהמחצבות של קיבוץ כפר גלעדי, שם הם גרו לפני שהגיעו לבת ים. הגיאולוג אומר שלתצורה הזאת קוראים תצורת בר כוכבה. נטע מתעמלת מאז כיתה א', היום היא בכיתה ח'. זה גביה שקיבלתי בתחרות לפני 3 שנים. כשאני מסתכלת על הגביה אני נזכרת כמה היה לי קשה בהתעמלות, ואז כמה רציתי להצליח, ובגלל הרצון אז באמת הצלחתי. ותמיד צריך לזכור שגם שקשה לך, אז אם אתה באמת רוצה, אתה יכול לעשות דברים מדהימים. הנכדים שבחרו להביא גביע, הם פשוט חושבים קדימה. על המחר, רוצים להצליח, ואני מאחלת להם. האבן העטופה סיפקה סקרנות וסיפורים מתוקים. יפה שסיפרת לי את המסיעה על אותם הימים ועל מה ממש כמו הכינוח של הארוחה. והמסכים שמעסיקים אותנו הם בעצם אמצעי להמחיש את אותם החפצים ולהחיות את העבר.